שלום, אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, עם סיכום חדשות השבוע בעולם הצילום בעברית. שבוע מאוד גדוש עבר עלינו בעיקר בזכות חברת פוג'י, שהתפרעה בלא מעט הכרזות. זה התחיל עם מצלמת ה-XF10, מצלמה קומפקטית מאוד, עם עדשת 28 מילימטר 2.8, כמובן בהקבלה לפול פריים. עובדת על חיישן APS-C עם 24 מגה פיקסל, רזולוציה מאוד גבוהה למצלמה בטווח המחיר הזה. כל שאר תפעול המצלמה מאוד מאוד פשוט. זאת מצלמה שבמידה מסוימת מאפשרת למי שמגיע מסמארטפונים ורוצה או רוצה את האיכות של חיישנים גדולים, עדיין בגודל מאוד מאוד קומפקטי ובמחיר לא גבוה, להתנסות בזה. מצלמת רחוב קלאסית, פרופיל נמוך, לא מחשידה, לא נראית כמו איזה משהו שצריך לחשוש ממנו. מצלמה מעניינת לליין של פוג'י. בנוסף, פוג'י מכריזה על שתי עדשות לרמה המקצועית ואפילו למקצועית מאוד. עדשת ה-816-28 היא העדשה הרחבה, נכון להיום העדשה הרחבה ביותר במאונט של פוג'י, בטח בין עדשות הנייטיב. באמת בנויה ברמה הכי גבוהה, מבנה מתחתי, איתומי מזג אוויר. צריך לשים לב שמדובר בעדשה ללא פילטר קדמי, משום שהאלמנט הקדמי בולט החוצה. יש הוד מובנה מתחתי שאמור להגן ממכות, אבל משהו שצריך לקחת בחשבון. עדשה נוספת, ואולי אפילו יותר קיצונית במידה מסוימת, סוגרת את הצד השני של הטווח. מדובר בעדשת ה-200F2, מדובר בעדשת ספורט או ויילדלייף מאוד מאוד גדולה. עדשה בצמצם 2, משהו שיחסית נדיר לראות, אם כי לקנון וניקון כבר יש עדשות כאלה. בהקבלה לפול פריים, מדובר בעדשה שמקבילה פחות או יותר לעדשת 300F2.8, אחת העדשות הקלאסיות בז'אנר, גם בצילומי ספורט וגם בצילומי ויילדלייף, ואיתה יוצא גם מכפל 1.4, שיהפוך אותה למעשה לעדשת 280F2.8. העדשה מגיעה עם טבעת פוקוס גדולה, עם טבעת צמצם, עם הקשים לעצירת הפוקוס, ועם מייצב תמונה אופטי בתוך העדשה של עד 5 סטופים, למרות שנכון לעכשיו לא ברור אם הוא יעבוד בסינכרון עם ה-XH1 נניח, עם המייצב שנמצא בגוף. שתי העדשות בהחלט מוטטות על כך שפוג'י מוכנה גם להתחרות בשוק המקצועי, גם להציע לצלמות וצלמים שרוצים לקחת את הצילום שלהם קדימה לכיוון של דרישות מקצועיות, גם מבחינת האמינות, גם מבחינת האיכות האופטית וגם מבחינת האיכות המכנית, ומאוד מעניין לראות את זה. זו חברת המירורלס השנייה שמוציאה עדשת פריים בעלת צמצם פתוח בסדר הגודל הזה. הראשונה הייתה סוני עם 428, ומעניין לראות את ההתקדמות של שוק המירורלס לכיוון הזה, שעד היום נשאר פחות או יותר נחלתם הבלעדית של מצלמות ריפלקס וליין העדשות המאוד מאוד עמוק של קנון וניקון. עוד הכרזה מעניינת שיצאה מפוג'י השבוע נוגעת לתוכנית העדשות שלהם לשנים הקרובות. פוג'י הכריזה על עבודה על 3 עדשות חדשות. הראשונה היא עדשת 16-28, עדשת פריים בעלת צמצם 2.8, לא מאוד פתוח אבל גם לא מאוד סגור. מדובר בעדשה קטנה וקומפקטית עם כל היתרונות שבאים עם קומפקטיות, אם זה פרופיל נמוך לצילומי רחוב, אם זה משקל נמוך לצילומי טבע וטראבל. בנוסף, הכריזה פוג'י על פיתוח של עדשת זום 16-80F4. זו עדשה מיוצבת, בעלת צמצם קבוע ובעלת טווח זום יחסית גדול. העדשה הזאת יכולה להתאים מאוד גם לוידאו דוקומנטרי עם ה-XH1 או בלעדיה, משום שיש לה מייצב בתוך הגוף. יכולה להתאים מאוד באמת למגוון מאוד גדול של צרכים. ככל הנראה, תהיה בנויה באיכות בנייה גבוהה מאוד עם איתומי מזג אוויר, כעדשת טיולים שמכסה טווחים מאוד רחבים באיכות אופטית טובה. מעניין לראות לאן זה יוביל. וגם מעניין לראות שעם שתי העדשות האלה, פוג'י עדיין מאותתת על התוכנית שלה להישאר גם חברה שמספקת פתרונות למי שרוצה או רוצה מצלמות קומפקטיות, למי שרוצים לנצל גם את יתרון הגודל שמגיע עם מצלמות מירורלס, ולא רק את היתרונות האחרים. אם סוני במידה מסוימת עזבה את הכיוון הזה והלכה לכיוון של עדשות מקצועיות גדולות מאוד ויקרות מאוד כדי לקרוץ לשוק המקצועי, פוג'י מנסה לרקוד על שתי החתונות האלה, מצד אחד להציע עדשות מקצועיות מאוד כמו ה-200F2, ה-816, ה-1655 ועוד, ומהצד השני להמשיך להציע עדשות קומפקטיות בעלות פרופיל נמוך, נוחות לשימוש, נעימות לשימוש, שקל לסחוב. העדשה האחרונה שדוברה במסגרת התוכנית היא עדשת 33F1.
מדובר בעדשה המהירה ביותר בתוך מערכת מירורלס שהוכרזה עד היום. מדובר כמובן בעדשות עם תמיכה אלקטרונית מלאה, עם פוקוס אוטומטי וכיוצא בזה. מדובר למעשה בעדשת נורמל מהירה, כשעומק השדה בה מקביל פחות או יותר לעדשת 51.4, אולי העדשה הפופולרית ביותר בהיסטוריה של פורמט ה-35 מילימטר, או כמו שהוא נקרא היום פול פריים. וזה מעניין מאוד כשלעצמו, כשזה מגיע לעולם הקרופ, לעולם המירורלס, מעניין מאוד לראות איך העדשה הזאת תיראה, כמה גדולה היא תהיה, וכמה טובה היא תהיה ברמה האופטית. עוד הכרזה מעניינת שדווקא לא מגיעה מפוג'י, מגיעה מחברת Humanize, שמכריזה על מצלמת ה-Views או Vues, או איך שלא מבטאים את זה, XR. מדובר במצלמת 360 קומפקטית, דומה פחות או יותר לריקו טטה או למצלמות דומות בסגנון, אבל ל-XR יש טריק מאוד מעניין. אפשר לקחת את שתי המצלמות שלה, במקום להפנות אותן אחת לכל כיוון, להפנות את שתיהן קדימה. ההפניה של שתי המצלמות קדימה, במרחק מסוים אחת מהשנייה, מאפשרת צילום תלת מימדי. ולמעשה, באותה חבילה נמצאת גם מצלמת 360 קלה, קומפקטית והכל, וגם מצלמת 180 שיכולה לתת לנו צילום תלת מימדי ליישומי VR וכיוצא בזה. הכרזה מאוד מעניינת, כשתגיע נעדכן. תחום הטכנולוגיה, יצרנית החיישנים הגדולה בעולם, סוני, מכריזה על חיישן חדש לסמארטפונים. אולי לא נשמע לכם מעניין עכשיו, אבל חכו לפרטים. מדובר בחיישן של 48 מגה פיקסלים, חיישן חצי אינץ', גדול ביחס לרוב החיישנים שנמצאים בסמארטפונים. אבל החלק המיוחד בו הוא שהוא לא עובד במערך בייר רגיל, אלא במערך שנקרא קוואד בייר. זה אומר שבמקום פיקסל אחד מכל צבע ברביעייה, אנחנו מקבלים רביעיית פיקסלים מכל צבע. בתאורה טובה, זה מאפשר לחיישן להשתמש בכל אחד מהפיקסלים ולהשיג רזולוציה גבוהה מאוד, אבל ברגע שתנאי התאורה הופכים קשים יותר וכמויות האור יורדות, החיישן יכול לאחד כל 4 פיקסלים לכדי פיקסל אחד, להפוך מצלמה של 48 מגה פיקסל למצלמה של 12 מגה פיקסל, ולאפשר רגישויות הרבה יותר גבוהות. דבר נוסף שייתכן והחיישן יאפשר, ואם לא החיישן הזה, אז ככל הנראה החיישנים הבאים בסדרה, הוא כיבוי של חצי מהפיקסלים באמצע החשיפה. מה זה נותן? זה נותן טווח דינמי מורחב, משום שחצי מהפיקסלים נחבים באמצע החשיפה, וכך לא נשרפים. למעשה מדובר בשתי חשיפות במחיר אחת. מדובר בטכנולוגיה מאוד מעניינת, ואם להאמין לניסיון העבר, היא גם תגיע בסופו של דבר למצלמות ריפלקס, אז אם חלמתם על A7R ו-A7S באותה מצלמה, יכול להיות שתוך כמה שנים גם זה יקרה. אלינו לחנות הגיע פוג'י XT100, מדובר בסוג של מצלמת כניסה של פוג'י, אבל שמגיעה עם עינית, פועלת בצורה קצת שונה ממצלמות פוג'י עד היום. למי שרוצה לראות מה יש בתוך הקופסה, סרטון אופנבוקס יעלה בימים הקרובים, ואני לוקח אותה איתי לסקירה, מיד אחר כך תגיע לאגף התצוגה אצלנו בחנות, וסקירה תפורסם בהמשך. אז מהאחים יוגן בתל אביב, אני עמרי קרן לפידות, כמו בכל סוף שבוע עם סיכום חדשות הצילום בעברית. מוזמנים לעקוב אחרי ערוץ היוטיוב, אחרי האינסטגרם, או אחרי דף הפייסבוק שלנו, כדי לקבל את כל העדכונים בזמן. להתראות.